שלום, כאן יעל רמון, מורה במרכז אומנויות מעלות. ימים לא קלים עוברים על כולנו. אנחנו מתגעגעות ומתגעגעים לתלמידים. אז חשבנו איך יצירה יכולה לעזור בזמן שאנחנו בבית או במרחב המוגן. חשבנו על דברים שיש בבית או שקל להשיג. אז מה שצריך זה דפים בצורת ריבוע. מי שיש לו מוכן, זה מצוין. מי שאין לו, בהמשך אדגים איך להפוך כל נייר מדבני לריבוע. נעשה מספר סרטונים המדגימים קיפולי אוריגמי. נתחיל מהקל הקשה. היום נדגים קיפול ברבור. חשוב לזכור שבאוריגמי חשוב הדיוק על פני המהירות. אז איך הופכים דף מלבני לריבוע? לוקחים דף, כל דף מלבני, ולוקחים את אחד הקצוות ומביאים אותו אל אחד הצלעות ומקפלים כמו משולש, ממש בדיוק, לשים לב שזה בדיוק, בקצה, ככה, ומהדקים. מהמצב הזה נהפוך את הדף וניקח את המלבן שנשאר לנו ונקפל אותו לכיוון השני, וממש בדיוק כמו שאמרתי קודם, באוריגמי מה שחשוב זה הדיוק על פני המהירות. כשאנחנו במצב הזה, אז אנחנו מהדקים טוב טוב את הכפל וגוזרים את המלבן החוצה. עכשיו יש לנו ממש ריבוע. סימן. אז יש לנו ריבוע, ואנחנו מניחים אותו לפנינו, ואנחנו מביאים קודקוד אחד של הריבוע לקודקוד שמולו. אנחנו מניחים את האצבע ושמים את היד ומושכים אחורה, ומנתקים את הכפל כך שיהיה מדויק. אנחנו בודקים שיצא לנו מדויק, ואם זה לא מדויק אנחנו מתקנים ומנתקים את הכפל טוב טוב ופותחים. עכשיו אנחנו לוקחים כנף אחת של ריבוע ומניחים אותה, את הקודקוד, באמצע על הקו שקיפלנו. בלי עוד להדק, מסדרים ככה שיהיה לנו קודקוד חד בזווית שלידינו. וקודם מניחים את הכל על הקו, וכשאנחנו רואים שזה בדיוק, אז אנחנו מושכים אחורה את הכפל ומהדקים. סובבים, עכשיו צד שני. עוד פעם. עכשיו כבר יש לנו סימון, אנחנו מביאים קודקוד לקודקוד שיהיו ממש אחד ליד השני. אנחנו רק מניחים את הדף לכיוון האמצע, בודקים שהקודקוד במקום ומהדקים. מה שקיבלנו זה מין עפיפון כזה שיש לו שני צדדים, ואנחנו הופכים לצד החלק
לוקחים את אחת הכנפיים ומקפלים לכיוון האמצע. שוב, בדיוק קודם מניחים, שמים את זה לכל האורך שיהיה באמצע, ואז מהדקים. מסובבים, צד שני, מניחים, בודקים קודם כל שעד הסוף, עד הקצה, זה באמצע, מתחילים להדק מהקצה של השפיץ ועד הקצה השני, ואז מהדקים. קיבלנו עפיפון כזה, יש לנו שני צדדים, אנחנו לוקחים את הצד שיש לו שני משולשים כאלה, ומקפלים יותר מחצי כך שהחלק הצר יעבור את החלק הרחב בערך ב2 עד 3 סנטימטר. ככה. שימו לב שלא יצא לכם ככה. צריך את החלק הזה שיהיו לו שני משולשים בצדדים. כשהגענו למצב הזה, אנחנו מקפלים באמצע לשניים. ככה. עכשיו שאנחנו במצב הזה, אנחנו מושכים טיפה את החלק הצר, מחזיקים את החלק הרחב בשתי האצבעות ומושכים טיפה את החלק הצר, ככה שנוצרת לנו איזושהי זווית, ואנחנו מהדקים. עכשיו אנחנו לוקחים את החלק הצר, ממש עם השפיץ שלו, ומקפלים בערך 3 עד 4 סנטימטר פנימה אלינו בחזרה. ככה. ומקפלים את כל זה. עכשיו אפשר למתוח את המקור, וכבר יש לנו ברבור. אז למעשה כבר יש לנו ברבור אחד, הנה כמו זה, ועכשיו מי שרוצה לשדרג אותו שהוא יהיה כמו זה עם ראש מקופל וזנב וכנפיים, אז הנה אני מדגימה. אז אנחנו חוזרים לכאן, כשהמקור עם הפנים אלינו אנחנו פותחים, ככה פורסים את זה, ומקפלים עוד קיפול קטן, אתם רואים? עוד קיפול קטן, ובחזרה מקפלים לשני הצדדים, כך. עכשיו אנחנו יכולים למשוך את זה טיפה למעלה, לסדר את הראש יפה כמו שאנחנו רוצים. אז כבר יש לנו ראש, עכשיו נעשה את הזנב. נשכיב את הברבור עם הפנים למטה, ונפתח אותו ככה, ונקפל פעם אחת מאיתנו ככה, ככה,
שוב נהפוך ונקפל את זה בחזרה החוצה. כך. עכשיו נקפל את זה, והנה יש לנו גם זנב. עכשיו שכבר סידרנו את הראש ועשינו את הצ'ופצ'יק של הזנב, אז נשאר לנו רק את הכנפיים. נשכיב את הברבור על השולחן, ניקח כנף כזו משוחררת ונקפל אותה קצת ככה, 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 ונהדק. נהפוך, שוב, ניקח את הברבור שהשכבנו על השולחן, נקפל את הכנף קצת החוצה, ונהדק. הנה. ועכשיו יש לנו ברבור גם עם כנפיים. לא. אז עכשיו תתאמנו ונתראה בסרטון הבא.